למעשה הולכים להתחיל ללמוד פרקי אבות. אני לא אומר לקרוא, אני אומר ללמוד. כי פרקי אבות לא קוראים אלא לומדים. וכל כך למה? למה צריך ללמוד פרקי אבות? מה קרה פתאום שכל השנה לא למדנו את זה? יש כאלה לומדים? מה קרה שזה נהיה פתאום איזה משהו שהוא נחלת הכלל ולא יוצא מן הכלל? מה יש בפרקי אבות? אנחנו מתקדמים לעבר חג השבועות, אנחנו סופרים ספירת העומר, יום אחרי יום, עוד יום ועוד יום, ומתקדמים לפסגה. עד ליום החמישים, חג השבועות, שבו אנחנו מסיימים את הספירה, ושם אנחנו נמצאים כבר למרגלות הר סיני, לקבלת התורה מחדש. רבותיי, תורה לא ניתנה פעם, תורה ניתנת כל יום, וביתר שאת היא ניתנת בחג השבועות. אנחנו לא מברכים ברוך אתה השם נתן התורה אלא נותן התורה. הקדוש ברוך הוא נותן תורה ולא נתן, הוא כל רגע נותן. בפרט בחג השבועות הדברים חוזרים ומחדש מתחדשים, והימים האלה נזכרים ונעשים. וכדי להגיע לתורה רבותיי צריך כלים. הקדוש ברוך הוא נותן תורה כמה שאתה רוצה. כמו שאני יכול להגיד לך, בוא תיקח כמה שאתה רוצה, ואתה בא בלי כלים, איפה אני אשים לך? אין לך לא סקיות ולא סקים ולא בלות ולא ארגזים, איפה אני אתן לך? צריך להכין כלים. מה עם הכלים כדי לקבל תורה? הם המידות. מידות, דרך ארץ, על ידי זה אני יכול לקבל תורה. ולמה נקרא שמם באמת מידות? בואו נסתכל בכלל באמת על מצוות ספירת העומר. אתמול זה היה שלשום, ראיתי איזה יהודי תלמיד חכם, אז הוא אמר לי בשם הרבי מלובביץ' עליו השלום דבר נפלא. אז אנחנו מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. עומר? עומר זה מידה, והעומר עשירית עפה הוא. למה אתה מברך על ספירת העומר? איפה ראינו? תראו לעצמכם שאנחנו אוכלים מצה. מה אנחנו מברכים? אשר גישנו צדות צבנו על אכילת מצה. תראה לך שאתה מברך אשר גישנו צדות צבנו על אכילת כזית. לא זה קשור. אתה מדבר איתי על המידה? מדבר על המצווה עצמה. אז למה אתה קורא לזה ספירת העומר? אומר הרב, עומר זה מידה. והעבודה של ימים הללו היא עבודה של מידות. ולמה באמת נקרא שם המידות? מידת הכעס, מידת הגאווה, מידת הקנאה, מידת התאווה, כל הדברים הללו, מידת הכבוד, כל הדברים הללו, למה נקראו בשם מידות? מידה זה כמות, זה מידה. המידה למעשה היא באה להגיד לי שאת המידות לא צריכים להעלים, לא צריכים להעלים אותם, אנחנו צריכים להשתמש בכל מידה ומידה. אין מידה שלא נצרכת לאדם. צריך ללכת, אומר הרמב״ם, לקו האמצעי, שזה שביל הזהב, פשרה. זה לא סוג של פשרה שטוב, מה נעשה, יאללה נעשה פשרה. לא, זוהי הדרך. אדם צריך לדעת שלא צריך להיות לו קמצן ולא פזרן, באמצע. אדם צריך לדעת שאסור לו, אני יודע מה להיות, אחד שקנאי. אבל ודאי שהאדם צריך את הקטע הזה של לרצות ולשאוף לעלות למעלה. וכן על זה הדרך. אין מידה, אין משהו מתוך כולם שלא צריך להשתמש בו חוץ מאחד שהגמרא אומרת שחוץ מהגאווה שאותה צריך להעלים. וצריך שיהיה בו שמינית שבשמינית שבגאווה. מה זה שמינית שבשמינית? גם על זה בא הגאון מווילנה ואומר שמינית שבשמינית, בא החתם סופר סליחה אומר שמינית שבשמינית, פרשה שמינית שבתורה, פסוק שמיני, ומהו הפסוק? קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. איזה יופי. אז זה השמינית שבשמינית, יעני מה? קטונתי. ואנחנו מה? לכן רבותיי, מידות הם למעשה משהו שאני אמור להשתמש בהם. פעם מישהו בא לאדמו"ר מקוץ, כזה בחורצ'יק שמתחזק ועובד על עצמו. מה זה מתחזק? זה היה חילוני. אתם יודעים, רוצה לעלות, אז אומר לו הרב, אני
אני רוצה לשבור את המידה, אומר לו, אל תשבור אותה. אם תשבור את מידת הכעס, במקום אחד יהיה לך שניים. אתה צריך פשוט לתקן אותה, להביא אותה לגבול הנכון. לא שוברים מידות, אלא מתקנים מידות. וכדי להגיע, רבותיי, לשלמות, שלמות האדם זה המידות שלו, זה הדרך ארץ שלו, זה הגישה שלו, טקט. לגשת נכון לבני האדם, לדעת לכבד כל אדם. כמו שאומר התנא באבות, איזה מכובד אדם מכבד את הבריות. אנשים חושבים שמכובד זה אחד שהולך כמו טווס. זה טווס, זה לא מכובד. זה גאוותן. מכובד, את מי אני מכבד מטבעי? איך הוא בא מכבד אותי? מה שלומך? איך אתה מרגיש? אוטומטית אני רוצה, אני מכבד אותו. איפה אנחנו לומדים את זה? אומר התנא באבות, כי מכבדי אכבד, ובוזי יקלו. מי אמר למי? מי אמר למי? בורא עולם אומר לעלי הכהן על הבנים שלו. תדע לך, הבנים שלך מחללים את הקודשים בבית המקדש, במשכן. אני אומר לך, מכבדי יכבד, אבל ובוזי יקלו. מה זה אומר? מי שמכבד אותי אוטומטית הוא נהיה מכובד. איזה מכובד המכבד את הבריות? ובוזי? אדם שמבזה אותי? לא כתוב אבזהו. יקלו. הוא מעצמו נהיה קל, מעצמו נהיה חסר ערך. אתה מסתכל עליו כמו איזה, אי בן אדם זה, זה הגות יש לו, איזה, בתוך הלב שלך אתה בז לו, יקל לו, הוא נעשה כאן. העבודה של הימים הללו, רבותיי, זה עבודת המידות. ולכן אנחנו קוראים בימים הללו את פרקי אבות. ובפרקי אבות, רבותיי, היום היינו ביום השואה, וזה יכול לתת לנו גם כיוון קצת. פלא פלאות. איך מתחילה המשנה באבות, משנה ראשונה? משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, יהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו לה שקס גדולה. הם אמרו שלושה דברים, הביאו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה, שמעון הצדיק וכו' וכו' וכו'. יא, יפה. יש פירוש על המשניות, רבנו עובדיה מברטנורה, היה גדול שבגדולים, ענק שבענקים, פירושו נפלא, היה חסידה קדישה, הוא אומר ככה, יש לו קושייה גדולה, אומר, אני לא מבין. מה קשור עכשיו להתחיל פרקי אבות? משה קיבל תורה מסיני. חבר'ה, שאל את הבן שלך, מי קיבל תורה? משה. ואיפה הוא קיבל אותה? בסיני. חזק וברוך, אני צריך את התנא באבות? זה א', ב'. למה התנא באבות, רבותיי, דווקא מצא את המקום להגיד את זה? תחילת המסכתות, מי זאת? מסכת ברכות. זרעים מועד, נשים נזיקים, קודשים טהרות, זרעים, זה סדר ברכות מתחיל שמה. ברכות. אם אתה רוצה להגיד לי שגם התורה שבעל פה ניתנה בסיני, כי גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה ניתנה בסיני, תגיד שמה, משה קיבל תורה מסיני, תתחיל ברכות. מה קרה פתאום? נזכרו דווקא התנאים, לומר לנו, משה קיבל תורה מסיני דווקא פה, במסכת שמדברת על, על, על דרך ארץ, ועל כבוד הדדי, ועל, ועל, ועל שלמות האדם. מה זה קשור לכאן? תשמעו תשובה מבהילה. אומר רבנו עובדיה מברטנורה, נכון, אדם יכול לבוא ולהגיד לך, אני מקבל ומאמין באמונה שלמה, שוודאי התורה שבכתב ניתנה בסיני, ואני מאמין גם על התורה שבפה שניתנה בסיני. אבל דרך ארץ, מידות, איך להתנהג אחד עם השני, מוסרים, כן, כל מיני נימוסים, זה דברים שגם לגויים יש אותם. כל אחד יש לו נימוסים מסוימים. כל עם בנה לעצמו איזה סדר היררכיה של נימוסים מסוים. אז אולי כמו שבעולם הגויים בדו מליבם כל מיני שטויות וקראו לזה נימוסים, אז אולי גם אצלנו חלילה המציאו את זה חכמי ישראל, מה שנראה להם כנימוסים. אומר רבנו בדיום ברטנור, רדה לך, אצלנו בעם ישראל אפילו הנימוסים ואפילו הדרך ארץ, וכל הכבוד ההדדי הוא נלמד גם בסיני. בשביל זה הוא מתחיל לך את מסכת אבות. בכל התורה אני בטוח שאתה יודע שזה מסיני. אבל פה אולי תבוא לומר, תשמע, זה לא. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ופרקי אבות ניתנו בסיני. אז תדע לך, רבותיי, אצל הגויים נימוסים, זה החלטה. הם החליטו מה מנומס ומה לא. ומי שלא יודע, כדאי לא לדעת. שהעם הכי מנומס היה גרמנים, מאוד מנומסים. איזה נימוסים. אוכלים עם מזלג ועם פה סגור, אבל גם אותך הם אוכלים עם פה סגור. יאכלו לך את הראש גם עם פה סגור.
כל הנימוסים שלהם זה שטויות והבלים. אתם יודעים, היה ויכוח לרבי יונתן אייבשיץ, היה לו ויכוח עם המלך. האם אפשר אכן ללמד בעל חיים להיות מנומס, להיות ממש כמו אדם? המלך אמר, כן, רבי יונתן אייבשיץ אמר לו, חמוד שלי, הכל טוב ויפה, אתה יכול לאלף אותו, אבל מנומס הוא לא יהיה. אמר לו, אני אומר לך שאפשר. אמר לו, אדוני, בעל חיים לא יכול להיות מנומס. בעל חיים יש לו את הטבעים שלו, טבעים של בעל חיים. כלב זה כלב, חתול זה חתול, אריה זה אריה, לכל אחד יש אופי משלו, ואותם הטבעות שהטביע בו הבורא יתברך, זה מה יש בה. בהמה, בה, מה. מה בה, זה מה יש. אתה לא יכול לשנות. אתה יכול לאלף אותו, אתה יכול... אבל מנומס הוא לא יהיה לעולם. המלך כעס ואמר לבי אותן, אני עוד יראה לך שאתה תראה שאני צודק וכו' וכו'. לקח חתול ועשה חתול במגפיים ולימד אותו ללכת על שניים, ולאט לאט הוא היה שומע מה שאומרים לו וממה מעולף אין דברים כאלה, והוא היה מחזיק מגע של הידיים ומגיש לאורחים פילי פלאות. ואז כשהיה ממש העסק גמור, הוא קורא לרבי יונתן, אמר לו, אתה חייב לבוא למשתה שעשיתי ויש לך בשבילך שהמפתח. ונתן אייבשיץ, לפני שיצא מהבית, לקח את התרומה, זה סייעתא דשמיא. היה לו קופסה של טבק, הוא לקח את הקופסה וסגר אותה. אבל מהשמיים, כשהוא סגר את הקופסה של הטבק, נכנס לו בפנים עכבר. הוא שם אותה בכיס. הוא מגיע לשם, המלך אומר לו, בוא תשב לידי, אדוני הרב, בבקשה. מוזיקה! מוזיקה, פתאום, אוכל, חתול מסתובב עם הגפיים, חלק לאנשים, קבב, שישליק, אבא, מלך, רס, תקן, בבקשה. חתול עם פפיון, מה קרה לך? טוב שלא שמו לו גם לחתול הזה שם, כולם מתחילו לשים לו עכשיו, אתם יודעים, ושימו לו טיפ. והחתול מסתובב, והמלך מבסוט. פתאום אתה מסתכל, ריבונו של עולם, זה חתול. מעניין מתי ייגמר לחתול הנימוסים. אומר, בוא נרגע עם איזה קופ... עם הטבע קצת, נשים באף ונראה מה יהיה. ואתה עם מלא אנשים, מלך מזמין, אתם מתארים לעצמכם, מלך מזמין, זה מאות אנשים, אולי אלפים, הוא פותח את קופסת הטבק, והאכפר מזנק לו מקופסת הטבק החוצה. אתם מתארים לעצמכם מה קרה באותו רגע? החתול זרק על כל השרים את המגש, וזרק את המגפיים, וזרק את הפפיון, והוא פשוט חוטף אחרי האכפר. וקטיין דרלמוסיה. ואמר, כל רגע לפני זה עושה לרבי יונתן, נו, מה אתה אומר? מה אתה אומר? מדהים, מדהים. אחרי שהאכבר ככה יצא מהחור והחתון רץ, והפך את כל המסיבה לבלגן אחד שלם, המלך אומר, רבי יונתן אומר, המלך, אדוני המלך, חתול, במגפיים. אבל כשהאכבר יוצא, הוא זורק את המגפיים. כל עוד אין לו משהו שיפריע לו, הוא יישאר חתול במגפיים. ברגע אחד שיש משהו שיציק לו, הוא יחזור להיות חתול. רבותיי, תדעו לכם, באומות העולם, הנימוסים שלהם, כשזה נימוסים ללא תורה, אין לזה אחיזה במציאות. הנאצים, ימח שמם ויאבד זכרם, היו מנומסים. תשת חושך והיא לילה, בו תרמוס כל חייתו יער. אומרים חז"ל, העולם הזה דומה לחושך. והרשעים דומים לחיות היער. רק הם פה ואתה רואה את כל השיגונות שלהם. אמרו שפעם עשו איזו מסיבה בכנס לאנשים, אתם יודעים, אקדמיים, קדי מים, קדי דבש, קדי קדחת, כל מיני קדים. כולם, מלא קדים היה שם. והם יושבים שם וכל אחד מדבר, וואו, כזה, כולם כאלה. איזה נימוסים, פילי פלאות. הגישו להם אבטיחים, אדומים. רק הריח של האבטיח זה להתעלף. ירחתם פעם דשא קצור? איזה כיף זה שחותכים אבטיח, יש כזה ריח. והכל היה במשולשים כאלה, ומזלגות על השולחן, והאבטיחים ככה. ואף אחד לא נוגע באבטיח, זה לא מנומס. עברה לשעה, והאבטיח נשאר על השולחן. אבל פתאום הייתה הפסקת חשמל, וכולם ניצלו את החשיכה. כל אחד תפס כלשון, ותלק. סבא שני בדיוק גם הכניס את היד, ביד שלו נכנסה במזלג שלו, נהיה לה בשולחן מכת דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר. מה קרה? איך נחפשו עשיו, נבעו מצפוניו? עכשיו אתה יכול לגלות מי יושב פה. כל עוד רואים אותי ומסתכלים, רגע,
לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. האם זה יישאר לו גם בסתר? מי שלא יושמע על אריסטו, חכם יווני מטורף, מרמות אין דברים כאלה, הוא היה נותן הרצאות על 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 נימוסים ועל מה שאתם רוצים. ורבותיי, תדעו לכם, התלמידים שלו נכנסו וראו אותו שהוא יושב, והוא היה אוכל, והוא שם עם הרגל ככה, דורך עם הרגל ותולש את העוף. אז הוא אומר לו, אריסטו, זה נגד כל מה שלימדת אותנו. אמר להם, תשמעו, בהרצאות אני המרצה, אבל בבית אני אריסטו. אתם הבנתם איך זה עובד? זאת אומרת, בסדר, אז אמרתי, מה... אוקיי, אני אומר את זה בשבילכם, אני מחוץ לתמונה. להגיע רבותיי לעבודה אמיתית, פנימית, זה רק משהו שטובע ממך, שאתה יודע שיש מישהו שמסתכל עליך. דמה למעלה ממך, עין רואה, ואוזן שומעת, כל בעשיך בספר נכתבים. אתם יודעים, יש אנשים, אז יש אנשים, כולנו באותו סירה. אתה יושב בתוך באולם, אז בדרך כלל אנשים יודעים שהוא שם 300, 400, 500, 600 שקל מתנה, אז הוא כבר שבוע עצם. למה צריך להכין את המערכות, לקלוט את כל, את כל הדברים הטובים שהולכים להיות, שמה זה אולם, זה לא אולם, זה, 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 זה טירה, שמה זה, זה מקום חבל על הזמן. שם המנה זה מנה אחת אפיים. ויש לך רק מהבופה, אם אתה אוכל, אתה יכול אחר כך לישון שבועיים. ואם אתה אוכל גם בפנים, אח שלי, שתבח שמו לעד והתעלה, אתה יכול כמו אליהו הנביא שמכוח האכילה היא הלך 40 יום. רק תוכל. אז הם מגיעים ככה, אתם יודעים, ויש כאלה יודעים גם לשתות טוב כדי שהכל יזרום להם טוב והכל יתכנס יפה, ואז הוא מכניס את המנה השנייה ומנה שלישית. כן, יש כזה קטע של סגידה לאוכל. יש כזה קטע. אתם יודעים, אני, הרומאים היו רשעים גדולים. היו עושים צרות גדולות לעם ישראל. אבל הם היו סוגדים לגוף ברמות של אכילה, בקטע של האכילה, זה היה אצלהם פולחן ממש. הם יכלו לשבת לאכול מהבוקר עד הלילה. תשאלו אותי איך. מה, איפה? איפה יש מקום? תרצה לאכול עד מחר, אי אפשר. מה, אתה סוש? פרה, סוש. כמו יכולו לאכול, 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 לאכול. ואחרי זה שבסוף היום הוא שואל אותך, תגיד, היה בזה שיעור? מה שיעור? אכלת את כל הגינה? איזה שיעור? היה פה בית ספר, לא שיעור. אכלת את הכל. אבל הוא, זה יש להם בטן כזו. פיל, אוכל, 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 לא נגמר. אבל אתה בן אדם, אתה הקיבה שלך זה מוגבל, כמה אתה יכול לאכול? מה היו עושים הרומאים כדי לאכול טוב וליהנות מאכילה טובה? אז מה שהם היו עושים, רבותיי, מי שלא יודע, הייתה את הנוצה הרומית. מה זה הנוצה הרומית? חוץ מכבוד המקום ומכבודכם, אוכלים טוב, יושבים, אוכלים בשר, אוכלים, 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 הבטן מפוצצת. הוא יוצא החוצה, לוקח נוצה, חוזר חזרה, מתחיל לאכול מההתחלה. שמעתם? זה סוס גם לא עושה. אבל זה מטורפים. הם רוצים ליהנות מהאוכל. לבית הבליעה מה לעשות שם? יש חך כזה קטן, חך יטעם אוכל, ו... לא מספיק, אז צריך עוד פעם לעשות סיבוב. אז כן, כשרוצים לאכול, אז מכינים את הבטן, אנחנו אין לנו נוצה, אבל יש כל מיני דברים שאתה יכול ככה, אתה יודע, לעורר את התיאבון, ואתה יכול נכון, בסדר, יש כאלה עושים ככה, עושים איזו תנועה שירד להם קצת, בסדר, יש כל מיני. אבל על כל פנים, רבותיי, תדעו לכם, שאנשים אוכלים, איך אמר מישהו, כשאני אוכל, כל העולם מת. לא רואה, לא שומע, לא יודע. המלצר בא, הוא שם לו על המגש כסף, אומר לו, מעכשיו, אתה משעובד לי. אני רוצה לך את האוזן, ואתה עבד נרצע. אתה כל מה אני עושה ככה, אתה שם. אוקיי. רבותיי, הם אוכלים. איך הם אוכלים? של אדם אוכל, של אדם אוכל. יש איזה קטע, שפתאום אתה רואה, שפתאום כולם נהיים נומסים, ואוכלים לאט. נכון. בדיוק הצלם יגיע. לא נעים, יראו אותי בבית. אז פתאום חותך, איזה, הוא לא יודע איך תוכל סקי, הוא בחיים תופס עם היד, תאוב, נותן לו ביס, אומר, מנהג אבותינו בידינו, פתאום, לחיים, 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 איזה לחיים, איזה למושה, לפני זה היית, מה איפה היית? פתאום, מה הגיע המצלמה? רואים אותי.
אחים יקרים, אני רוצה לגלות לכם סוד, שמי שמרגיש שכל הזמן מסתכלים עליו, הוא לא יוכל להתנהג איך שהוא רוצה. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מסתכל על האדם. לת אתר פנוי מיני, אומר הזוהר הקדוש. אין מקום פנוי מהבורא יתברך, הוא בכל מקום נמצא. אתם יודעים, יש שיר ששרים אותו בחבד לילדים בגן ובבית הספר. שיר נפלא. השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם. למעלה מלפנים, מצד שמאל, מצד ימין, בארץ ובמרום, בכל מקום. הקדוש ברוך הוא לא משאיר מקום שאתה יכול להגיד, פה הוא לא נמצא. בכל מקום הוא נמצא. יש הלכות לכל דבר. התורה היהודית שלנו נותנת לאדם הוראות איך להתנהג בכל מקום. יש שולחן ערוך הלכות דרך עץ בסעודה. יש הלכות הנהגת בית הכיסא. יש הלכות איך קושרים נעליים ואיך גורבים גרביים ואיך מתקלחים. הכל כלול. לא, זה לא ספינה, אחי. זה לא ספינה. אני מדבר על מציאות חיים. הכל כלול. אין משהו שהתורה וההלכה לא נוגעת בכבו. כמה אנחנו צריכים, רבותיי, להיות שמחים שזכינו להיות מחוברים לכל כך, תורה כל כך מפוארת. לעם כל כך מפואר, לאבא כל כך גדול, לתורת אמת, ברוך אלוהינו שברענו לכבודו והבדילנו מן התורים. כשאני רוצה להגיע לתכלית האמיתית שלי, לא לשטויות, לא להבלים, לא לכל מיני דברים שאנשים בדו מליבם, שתהיה כזה ותהיה כזה. הדמה לעליון. אני רוצה להיות דומה לאבא שלי. מה הוא רחום, הפתה רחום. מה הוא חנון, הפתה חנון. מה הוא קובר מתים, אתה כבר מתים. מה הוא גומל חסדים, הפתה גמול חסדים. מה הוא מבקר חולים, הפתה בקר חולים. וכן על זה הדרך. וואו. רבותיי, אתם יודעים איזה זרי דפנה אנחנו יכולים לשכב בלילה אם נהיה כזו חברה? לא ארץ אוכלת יושביה ולא יושבים שאוכלים את הארץ, ולא אנשים שאוכלים אחד את השני, אלא אחד בשביל השני, אלא כל אחד למען השני. ואהבת לרעך כמוך, אני השם, רבותיי, זו לא סיסמה, זה דרך כדי להגיע למתן תורה. בלי החבר שלך אין תורה. אני אשאל אתכם שאלה. אתה יכול להתפלל במניין אם חבר שלך לא יהיה? לא. אתה לא יכול. אתה יכול, יש מצוות, אתה יכול להתחתן אם חבר שלך לא יהיה? אם אין שני עדים, אתה לא יכול להתחתן. ואם אין 10 בשבע ברכות, של החופה, אני מתכוון בחופה, אי אפשר להתחתן. ומה תגיד לי? אז רק תעשה טבעת? קלה בלא ברכה אסורה על בעלה כנידה. אז החבר שלך למעשה משלים אותך. אם אין חברותה, חז"ל אומרים או חברותה או מיטותה. אם אין לך חבר, אין לך חיים. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, מה זה אדם שאין לו עם מי לדבר? אתם יודעים כמה פעמים אני מדבר עם אנשים ו... שופך, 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 שופך בוז על נדיבים. האוזן שלי כבר מתבשלת. ומדבר, ומדבר, ומדבר. אומר לי, הרב, אתה לא יודע איזה מסע, הורדת, אתה בר שם הולד. עשיתי נושא בעוד עם חברו. עצם הפורקן הזה שהוא צריך, יכול להוציא, זה דבר גדול. כל פעמים יושב עם אנשים, הוא רק להוציא, תן לו לדבר. שכאלה הוא מדבר, הוא נכנס לו באמצע הדברים. 7 דברים וחכם בחילופיהם בגולם. חכם לא נכנס בדברי חברו, והגולם בדיוק הפוך, נכנס בפנים. עכשיו יש אנשים חושבים שגולם זה כללה. איזה גולם אתה? מה זה גולם? תלמד את המושג. גולם זה משהו שעדיין לא נגמר, זה חומר גלם. אם יש לי עכשיו ביד חתיכת עץ, זה שולחן? לא, זה גלם, זה עדיין לא נגמר. גולם זה אדם שהוא לא מוכן, הוא לא מוכשר, הוא לא בנה את עצמו. אתה גולם. בואו נבין את המושגים לעומק שלהם. מה זה גולם? גולם זה אדם לא מוכן. זה אדם בוסר, אתה באמצע. אתה נעצרת באמצע העבודה. אתה לא עובד על עצמך. אם אני רוצה להגיע, רבותיי, לשלמות, אני חייב עבודה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. זה לא יבוא לבד, זה לא ישתנה מעצמו, כלום. אתה לא תקום מחר בבוקר אחרת, אני מבטיח לך. אם אתה לא תיקח את הדברים לתשומת הלב, אם אנחנו לא ניקח את הדברים לתשומת הלב, ונחליט שאנחנו רוצים להיות יותר טובים, למען עתיד יותר טוב, למען הקרבה שלנו לתורה ולבורא,
הבורא יתברך לא אוהב אנשים כאלה שהם בעלי מידות לא טובות. השם אוהב את כולם. אבל אין לך קרבה איתו. האהבה של הקדוש ברוך הוא היא אהבה אינסופית, אבל אין לך קרבה אליו. הוא לא יקרב אותך אליו. אתה תהיה מרוחק. אנחנו צריכים, רבותיי, לדעת שעבודת המידות היא כל השנה. אבל בימים הללו יש סייעתא דשמיא מיוחדת לתקן מידות. סייעתא דשמיא מיוחדת. כי זה העבודה. להגיע למעמד הר סיני, כי הוא רואה אותך שאתה מתכונן. שואל אנשים, נו, איך מתכוננים בחג שבועות? קרה לך, חבר לך על הזמן, איזה גבינות וריביולי ובלינצ'סים. מה אתה לא מבין מה הולך לקרות שם, איזה גלידות. תגיד לי, אתה מסטול. מה, פתחת קפה ג'ו? תגיד לי, מה אתה הולך לפתוח לי פה בחג שבועות איזה ארוחה חלבית מטורפת? זה הרעיון שלך? מה קרה לך? מה, עליך עליו? זה חג שבועות, מאכל לחלה. ואל תשכח, משפריצים גם מים אחד על השני. וואו, מדהים. איזה אנחנו רציניים. מה זה חג שבועות? גלה לי אח שלי. מתן תורה. מתן תורה. למי ניתן את תורה? לאדם שבא עם כלים. באת בלי כלים, הלכת, חזרת כלעומת שבאת. אותו דבר. לא לקחת ולא כלום. מי לא רוצה להגיע, רבותיי, להיות ישראל עם כרובו? קרוב של הקדוש ברוך הוא, קרוב לתורה. ואיך אני יכול למדוד באמת כמה אני קרוב לקדוש ברוך הוא? שאלה מעניינת. איך אדם יכול לדעת כמה הוא קרוב לבורא? יש איזה אמת מידה, איזה סנטימטר שאני יכול למדוד כמה אני קרוב? אומר הזוהר הקדוש, אתה רוצה לדעת כמה? יש אמת מידה אחת פשוטה. מן דקריב לאורייתא קריב לקודש בריחו. מן דרחיק מאורייתא רחיק מקודש בריחו. מי שקרוב לתורה, קרוב לקדוש ברוך הוא. רחוק מהתורה, רחוק מהבורא. אל תספר לי סיפורים של רגרגש. מה קרה לך? השם יתברך, כפר עליו. מנשק את העיניים ואת המצח ואת הקסקסים. הכל הוא מנשק. הלו! אתה שומר שבת? לא! אתה בא לשיעורי תורה? לא! אז מה, במה אתה קרוב לשם? מה אתה עושה ככה? מה זה היה הסיפור הזה? לא, אני אוהב אותו. תודה. אחד הוא בא לאשתו, אומר לה, אני מאוד אוהב אותך. להתראות, אני חוזר עוד שנה. איזה אהבה. מצוינת. אם כזה אוהבים, לא צריך שונאים בכלל. מי שאוהב, נמצא. הקדוש ברוך הוא אומר, אומרת הגמרא מסכת סוכה, אם תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. לא תבוא אל ביתי, אני לא אבוא אל ביתך. אדם רוצה ברכה. מקום שיש שכינה, יש ברכה. אין שכינה, אין ברכה. אתה לא בא אל ביתי, אתה לא בא לבית הכנסת להתפלל שלוש תפילות ביום. הגמרא אומרת, מי שרוצה להאריך ימים, ילך ויתפלל שלוש תפילות בבית הכנסת. זה מאריך ימים. אתה קרוב לקדוש ברוך הוא. אבל אם אתה לא בא אל ביתי, למה שאני אבוא אל ביתך? אתה רחוק ממני. אתה בעצמך לא רוצה את קרבתי. למה שארצה את קרבתך? איזה הוא מכובד המכבד את הבריות? רבותיי, והכבוד מתחיל מהבריות, ומזה זה עולה למעלה אל הבורא יתברך, לדעת לכבד את האבא שלנו. דרך ואהבת לרעך כמוך מגיעים לאהבת השם. אדם שלא אוהב את החברים שלו, הוא גם את הקדוש ברוך הוא לא אוהב. תדעו לכם, אדם ששונא בני האדם, הוא שונא חס ושלום בר מינה, זה שנאת השם. אלה ברואיו של מי שאמר והיה העולם. חברך בדמות יוצריך. כך כבר אומרת. אז למה אני צריך לסנוע? גם כשמישהו עושה מעשה לא נכון, אין לי לסנוע אותו, אלא לסנוע את המעשה הרע שעשה. כך כותב בעל התניא. אני לא שונא אותו, אני שונא את הרע שהוא עשה. אותו אני אוהב. אני לא פוסל את האדם, אני פוסל את המעשה. יש כאלה הרבה אנשים שאומרים לילד, אתה ילד רע. אל תגיד לו שהוא ילד רע. המעשה שעשית, מעשה רע. אתה ילד טוב ולך לא מתאים המעשה הזה. פה הוא קיבל מסר. שאמרת לו ילד רע, מה אמרת לו? זהו, אתה ילד רע, לך. תמשיך לעשות רע, אתה דפוק. אז מה עשית? נתת לו חותמת שהמשיך להיות טמבל. לא. אתה ילד טוב והמעשה הוא מעשה רע ולא מתאים לילד טוב כמוך לעשות מעשה רע כזה.
הקדוש ברוך הוא אומר לנו בפרשת שבוע, פרשת שמיני, תראו, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השקץ השורץ על הארץ. אתם לא אוכלים מאכלות אסורות. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני השם אלוקיכם אשר העליתי אתכם מארץ מצרים. אומר רש"י, מה זה העליתי אתכם? מעלה גדולה נתתי לכם. והיה מספיק שעלה אתכם מארץ מצרים רק בשביל שלא תאכלו שקצים מרמסים ולא תהיו בהמיים כמו הגויים הללו. מעלה, העליתי אתכם, הרמתי אתכם, עשיתי אתכם גבוהים. אז יורשים, אני אוכל שרימפסים, אני אוכל פירות ים. תברך, ברוך אתה השם, בורא פרי הים. נו באמת, פירות ים, ימצאו לי איזה שם. אתה אוכל שקצים ורמסים, רק צריך לקרוא לזה שם יפה. ואני אגיד, אני אוכל חזיר? לבן. זה מייפה את העניין, חזיר, לא יפה. היהודי אוכל חזיר? לבן. פירות ים. צריך מעשרות, כבוד הרבה? פירות. פרועה שלמה, צריך לעשר לך את המוח. מה אתה עושה? הוא גונב? הוא לא גונב. הוא עושה השלמת ציוד, תיקוני דרך. נקרא לילד בשמו, זה מפחיד. גנב, צק לגנב, גנב. למי אמרת גנב? אז מה אתה? שטוב, סתם, מתן בסתר. באמת, מה, אתה משקר את מי? אותה, אנחנו אוהבים לטייח דברים. לא, קרא לילד בשמו, המעשה הוא רע. תברח ממנו. רבי נחמן אמר את זה עליו השלום, שם תגידו לכם ישראל, תשמעו מה אומר. שמעתי את זה פעם מהרב חשין עליו השלום. היה צדיק יסוד העולם. החסיד ברסלב, פלא פלאות היה. היה איש, איש אלוקים קדוש. הוא אמר בשמו של רבי נחמן ככה. הוא אמר, כתוב בכל דרך אחד דעהו, והוא יישר רחותיך. מה זה? מה זה בכל דרך אחד דעהו? גם הר"ן מביא את זה בשולחן ערוך. אבל הוא אומר ככה, תדע לך, בכל דרכך, בין דרך טוב ובין דרך רע, דעהו. אל תהיה גונב דעת העליונה. קין ניסה לגנוב דעת העליונה. עשית מעשה רע. תודה, תגיד, חטאתי. הקדוש ברוך הוא פותח איתו בדברים כדי לא ליפול עליו פתאום. תראו מה זה מנהגה של בורא עולם. הוא הורג את האח שלו, השם היה צריך לבוא אליו. מה שמך? רוצח! איך עשית דבר כזה? איך הקדוש ברוך הוא ניגש אליו? באיזה רחמים? אבל אחיך, איפה אח שלך? מה השם לא יודע? בורא העולם ניגש לבלעם הרשע. אתם יודעים מה הוא אומר לו? הוא לא אומר לו, בעתן, תותם אחד, יא אהבל, תתבייש לך, מה זה האנשים האלה שאתה מביא אליך הביתה, כל השרים האלה, תן להם בעיטה, תעיף אותם החוצה. אתם יודעים מה אומר לו? מי האנשים האלה עמך? השם שואל מי? למה השם לא יודע? מה אמר הטמבל הזה? הוא אומר, הוא לא יודע. אני אעבוד עליו. אתה חתיכת מטומטם. מדברים איתך בשביל לבוא אליך בעדינות, אומרים לך את זה בצורה שלא תפגע. תראו כמה השם חס על כבוד האדם. הוא אומר לקין, אבל אחיך. מה צריך להגיד? לא ישנה עולה. נפלתי. רצעתי. תמחל לי. היה במקום אוכל לו. אתם יודעים מה עשה? שומר אחי אנוכי, איזה חוצפן, מה? אני מתחפש אותו, אני הלכתי לבד. תגיד לי, מה אני לא רואה? ברור למה בא לאדם הראשון, ואומר לו, אייקה! מה זה אייקה, אתה לא יודע איפה הוא? השם, מישהו יכול לברוח? אתם יודעים שהבן איש חי עליו השלום, רבי יוסף חיים, היה ענק שבענקים, ריש גלותא דבבל, היה קודש קודשי. הוא, כשהיה ילד, אתם יודעים, היה לו נס גדול, הוא בכלל נפל לתוך באר, טבע שם, הוא נחי בנס, הצילו אותו, פילי פלאות. הוא היה ילד בן שלוש. אבא שלו שואל אותו, יוסף חיים, תגיד לי, מה זה? השם אומר לאדם הראשון, אייקה? תשמעו תשובה של ילד בן שלוש. אומר לו, אבא, אייקה זה ראשי תיבות, אני יודע כל הנסתרות. ילד בן שלוש, כבר אז הוא עשה... אני יודע כל הנסתרות, מה אתה מתחבא? אומר לו אדם הראשון, אמר לו למה אתה מתחבא? אומר לו את קולך שמעתי ויחווה. אמר לו ולמה אתה מתחבא? אומר לו ראיתי כי עירום אנוכי אז אני התחוויתי. ומי יגיד לך כי עירום אתה? שימו לב לדו שיח, רבותיי איך אנחנו צריכים ללמוד מהבורא, תראו אין כעס אח, אין כעס. תראו איך הוא ניגש אליו. בואי נה, בן אדם עשה עבירה הכי חמורה שיכולה להיות. הוא עבר על מאמרו של בורא עולם ביום הראשון.
הגמרא אומרת, אדם בעיקר בא לילין, אפילו יום אחד הוא לא נלן בעיקר שלו, אותו יום גורס מגן העדן. הקדוש צריך לבוא אליו בסערה, אנחנו איך עושים, מה, מה, מה? אייקה, אדם, תן לו כפה. מי אמר לך כי ירומת? המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? שימו לב, הכל בשאלה. האישה אשר נתת עימדי, כמה זה מוכר לנו? זה אשתי, זה לא אני הרב, זה הכל בגללה. כמה זה מוכר? אתם מכירים את זה? יותר מדי קרוב, לא? אני אמרתי פעם, רק בשביל זה מתחתנים, שיהיה את מי להשיב. למה לגעת לשיעור? הרב, אשתי! מה אשתי? פעם מישהו אמר לי, אמרתי, למה אתה בשיעור? אומר לי, אשתי, אשתי! העברתי נושא, חבנה, אחרי זה שאלתי אותו, מה היה בקולם שלישי לשיעור? אז שאלתי אותו, מה עם הקבוצה שלך? בני יהודה, אני יודע, בני עמלק, אני יודע איך קוראים להם. אמר לי, הרב, איזה התלהבות, שתבח, שאני מתלהב ככה בקדיש, אני התנה. אמרתי לו, ואתה עדיין הולך למשחקים? בטח! תמיד צריכים לשמוע את הבטח, אני אין שאלה לך. אמרתי לו, ושם אשתך לא מפריעה לך ללכת? שתנסה. אמרתי לו, עכשיו אני אגלה לך את הסוד. אתה יודע למה אשתך, לטענתך, אני לא יודע אם זה נכון, מפריעה לך ללכת לשיעור? ולמה לכדורגל לא? היא יודעת שלשיעור אתה מחכה שהיא תגיד לך לא. ואז יש לך תירוץ. אשתי לא רוצה שאני אלך. פתו. שלום בית, שימחק שמו של הקדוש ברוך הוא אפילו, ואתה יודע, יש מלא מדרשים שמסייעים לי. אבל, אח שלי, שאלה לי אליך, תגיד לי, למה לכדורגל לא מפריע לך? כי היא יודעת שאם היא תפריע לך בכדורגל לא יהיה בית. אז היא מעדיפה בית עם מדרוב, מאשר בלי בית ובלי מדרוב. אז אין מה לעשות. אם האישה יודעת שאתה רוצה את זה בכל לב, היא לא תפריע לך בחיים. גם אם היא לא יודע מה יקרה. אתה פשוט לא רוצה מספיק. אחים יקרים, אנחנו באמצע הדרך מאבדים את זה. שוכחים מה מטרה שהציבו לנו בצאתנו מרחם אמנו. אדם, כמו שאנחנו אומרים תמיד, שאומר המהר"ל מפראג, משורש אדם, מילה אדם, שתי שורשים למילה אדם. או אדמה, שזה הדבר הכי נמוך, או הדבר הכי גבוה, אדמה לעליון. אתה תחליט לאן אתה רוצה לנסוע. אתה רוצה להיות איש האדמה, בהמי, סוס, שטויות, אבלים, אוכל, נשים, ממון, בלבולי מוח, לשון הרע, רכילות, קשקושים מבוקר ועד לילה. או שאתה רוצה להיות דומה לאבא שלך, דומה למלך הגדול, הגיבור והנורא הקדוש הוא, להידמות לשרפים ומלאכי רום. תבדוק אתה בעצמך לאיזה דרך אתה רוצה לחתור, אח שלי. לשטויות ולאבלים, לרע. הנה אנוכי נותן לפניך, אומר הקדוש ברוך הוא בתורה. הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. בחירת החיים, רבותיי, יכולה לנבוע רק ממקור אחד. אמונה אבסולוטית בבורא יתברך ותיקון המידות. כשאני עושה את שני הדברים הללו, רבותיי, אני הולך בתום, הולך בטח. אני על המסלול הכי נכון. כשאני מתחיל זגזג, ואני עושה מה שנקרא דתי לדעתי, ואני נהיה הרב נוח, מדי שנוח עושה, מדי שנוח לא עושה, אח שלי, לצערנו הרב, אתה לא תגיע לאף מקום. ספינה שלא חותרת בדרך, חותרת. לחתור, רבותיי, איך קוראים לאיש שעובד בספינה? מלאך. מי שיודע קוראים, מה קוראים לו מלאך? סתם, אני נזכר ברשי. רשי אומר, כתוב שם ממולח טהור קודש. מה זה ממולח? ממולח, מעורבב. למה קוראים למלאך מלאך? כי הוא מערבב את המים. כל הזמן הוא מערבב את המים. מה הוא עושה? הוא דוחף את המים כדי להתקדם קדימה. רבותיי, מי שרוצה להגיע לאמת, תחתור בתוך מי התורה. תילחם. יהיה לך קשיים, אני מודיע לך. יהיה לך בלבולים. יהיה לך הפרעות. יהיה לך ג'ננה, אתה לא תבין. בואי נה, מה זה? זה הדרך. כשקשה לך, סימן שאתה במסלול.
אח שלי, תדע לך שמשה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. איך הוא מסר לו את התורה? מה הוא אמר לו? קח, תלמד. מה הוא אמר לו? הוא ישב ולמד אותו ולמד תלמידים. רבותיי, זה לשבור את העצמות. והעבידו תלמידים הרבה, זה עבודה. וזה ללמד אותו. וזה לדבר איתו ולהסביר לו, ולהסביר לו את טעמי המשנה, ולהסביר לו את טעמי הגמרא, ולהסביר לו את כל המהלכים, ולתת לו כלים להתמודדויות בחיים, ולתת לו ולתת לו ולתת לו. תלמידיו של בניו הם, של אדם הם כמו בניו, כך אומרים חז"ל. התלמידים נקראים בנים, בני הנביאים קראו להם. למה בני הנביאים? כי התלמידים של הנביאים נקראו בנים. אז כל אחד מאיתנו יודע כמה זה קשה לגדל בנים, צער גידול בנים. לגדל תלמידים זו עבודה. ומשה מסר את התורה ליהושע, זה לא מסר לו דפוס, זה עבודה. ויהושע לזקנים, ומלמדים אחד את השני, ומתאמצים האחד בשביל השני. אתה בא ללמוד תורה, אתה רוצה להתקדם בעצמך. אתה בא ללמוד תורה, אתה רוצה אתה לקנות תורה. פתאום אתה בישיבה לומד, הרב אומר לך תלמד חברותא עם זה. אוטומטית המידות שלנו מתחילות, ובגאוותו שחכי. זה ילמד איתי, למה מי הוא בכלל? הוא לא יודע ללמוד. אני צריך מישהו שפיץ. זה שלא ידקור אותך השפיץ, אח שלי. הוא צריך שפיץ, הוא צריך חזק. למה מה? אני חזק. אח שלי, תורה וגאווה ביחד. משה קיבל תורה מסיני. למה מסיני? מה, סיני נתן למשה תורה? משה קיבל תורה, בסיני היה צריך להיות כתוב. למה מסיני? לא? אז מה זה משה קיבל תורה מסיני? לא, אח שלי. משה קיבל תורה מסיני, שאל אחד מגדולי האדמו"רים שאלה גדולה, שאלה מתבקשת. כשהקדוש ברוך הוא בא למשה, כולם זוכרים במצרים, ואמר לו, חביבי בוא, אני רוצה שתיגע לתעם ישראל. הוא הסכים או לא הסכים? לא הסכים. שבע ימים, רודף הקדוש ברוך הוא כביכול אחרי משה, לא, שלח לה ביד תשלח. לא יש דברים, אנוכי גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דברך אליו. דרך הגמרא עושה חשבון שבע ימים. משה בורח. לא רוצה. עד שהשם מראה לו את זה בחוש, הוא חייב, ואז הוא לוקח את השליחות. אוקיי. אז משה היה ענב. הוא לא רוצה. וכשהשם אומר לו לבוא לקבל תורה, הוא גם אמר, אני לא רוצה. הוא רץ. למה גם פה לא עשית ענבה? לא של עולם, של הענב יד ישלח. רץ! ומשה עלה אל האלוהים. איפה הענבה? קושיה גדולה. שמעו את התשובה. אומר אותו אדמור נפלא, משה קיבל תורה מסיני. אתה יודע איך הוא הסכים לקבל תורה, והוא לא אמר לו, מסיני הוא למד. מה הוא למד מסיני? כתוב בפסוק, הגמרא במסכת סוטה, למה תרצדון הערים גבנונים, הר חמד אלוהים לשבטו. מה זה תרצדון הערים גבנונים? כל ההרים רקדו כהלים. כולם, עליי תינתן תורה, אני גבוה, אני חסון, אני ענק, אני פה, אני יפה. היחידי שלא דיבר מילה, ולא הוציא הגה, ואפילו לא הייתה לו אהבה אמינה, ומחשבה הכי קטנה שהוא יקבל את התורה, תינתן עליו, זה היה הר סיני. אמר הקדוש ברוך הוא, למה תרצדון הערים גבנונים? אומרת הגמרא, מה זה גבנונים? גיבן. או גיבן, או דק, או תבלול בעינו. אנחנו נקרא את זה פרשת אמור, שהתורה שם מונה את המומים של הבהמות. זה מום, מומים של כהנים. גיבן, או דק, או תבלול בעינו. גיבן, יש לו גיבנת. הוא בעל מום. הוא פסול לעבודה בבית המקדש. בעלי מומים מטליעים בעצים. ככה אומרת הגמרא, נותנים להם איזה עבודה להטליע בעצים, לבדוק עצים שיש בהם תולעים, לזרוק אותם, שלא משתמשים בבית המקדש. אבל לא יותר מזה. אומרת הגמרא, מכאן שכל מי שהוא גאוותן, בעל מום. למה הם התגאו? למה תרצרו? דיו, נרים גבנונים. הר חמד אלוהים לשבטו. מי זה? הר סיני. למה? הוא היה נמוך. הוא היה שפל. הוא היה ענב. והתורה רבותיי נמשלה למים, ומים תמיד יורדים ממקום גבוה למקום נמוך. אמר משה רבנו, משה קיבל תורה מסיני. איך אני אקבל תורה? למה מי אני? רגע. הר סיני הוא הכי קטן. ועליו ניתן את תורה. סימן, אומר אותו אדמור, אמר משה רבנו, שהתורה ניתנת להכי קטן. ומי קטן בישראל יותר ממני? אין. אז אני הולך. זה תורה. זה לא נתפס בשכל. זה משה רבנו, ואנחנו מה? כלום. אז אתה רוצה ללמוד עם מישהו?
נתנו לך מישהו חלש, תלמד איתו. הגמרא אומרת, עשיר ורש נפגשו, אומר הפסוק, עושה שניהם השם. מה זה עשיר ורש נפגשו? עשיר בתורה ועני בתורה, רש זה אני. בא עשיר בתורה, יושב עם העני, מה יושענו זה? מה אני למד איתו? יבש היה כעץ. אני למד איתו, הוא רק יגנוב לי את הזמן, 4 שעות אני אגזביר לו רק מה זה מהם מתי. כשנגיע לקורין, צריך לכרות איזה בור, להיכנס פנימה. ואיפה את שמה, בערבי, וכשנגמור את המשנה, נתחיל את הגמרא ואגיד לי, רגע, את המשנה עוד לא הבנתי. ומשנה אותיות נשמה, הוא ייקח לי את הנשמה. אז מה אני צריך אותו? בוא נשאיר אותו בבית. תביא לי איזה חד שפיץ. אומרת הגמרא, עשיר ורש נפגשו, עשיר בתורה ורש בתורה נפגשו, עושה שניהם השם, בזכות שאתה מלמד אותו, אתה תזכה. אתם שמעתם על רבי פרדה? אבותיי, רבי פרדה היה מסביר לתלמיד שלו כל מהלך בגמרא 400 פעם. תנסו רק לספור עד 400. אל תלמדו 400, תספרו עד 400. איזה 400, איזה שיהיו ילדים, אני זוכר את זה על עצמי. מחבואים, ספור עד 100. 1, 2, 20, 80, 100. מי יספר עד 100? הוא לא יודע איפה הוא גר. איזה עד 100? 100, איזה 100? עוד שבוע לא יגמור. מי יכול לספור עד 400? קשר, אה? אז לא סופרים. רבי פרדה לא ספר עד 400, אלא לימד 400 פעם את אותו תלמיד, היה לו ראש קשה. עד שלמד 400 פעם הוא לא נרגע. יום אחד, רבי פרדה אמר לו, תשמע, אני צריך ללמד אותך 400 פעם, יאללה, אני ממהר לאיזה מקום. גמר ללמד אותו 400 פעם, אומר לו, הבנת? אומר לו, לא. הא? 400? מה? איך לא גמר ללמד? אומר לו, אתה אמרת לי שאתה מהר, אז אני כל הזמן חשבתי על המהירות שלך, אז לא... אומרת, הגמרא לימד אותו אותו יום עוד 400 פעם. 800 פעם! הייתי נוגח בו. לך! על אבוק, מאיפה הוא באת אתה? איך אפשר? מה זכר קיבל רבי פרדה? אמר לך שזכור רבי פרדה, פרדה, עקשן! מה אתה מבקש? או שכל הדור שלך יהיה לעולם הבא, או שאני מעביר לך ימים. אמר לעולם הבא, אמר לו, ביקשת את זה, קבל גם את זה. חי 400 שנה. מה רע? לימדת 400 פעם? 400 שנה. אתם יודעים מה זה חי 400 שנה? בא אליך, אומר לך, אתה זוכר? אני יודע, אני זוכר לפני 250 שנה. איפה? זה 350 שנה, פגשתי את ההוא, מה? הוא פגש את מדושלח, הוא פגש. 400 שנה הוא חי. לא נשארים חייבים. נתת? קיבלת. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. חז"ל אומרים, על הפסוק, איך כתוב שם, איך זה מתחיל? איך זה מתחיל הפסוק, ותורה יבקשו מפיהו, תזכיר לי, אושרי, איך? שפתי כהן ישמרו דעת, חזק וברוך. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, ומלאך השם צבאות. מה זה, שפתי כהן ישמרו דעת, תורה יבקשו מפיהו, מלאך, מה זה? אומרת הגמרא, אם הרב דומה למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיהו. ואם אינו דומה למלאך השם צבאות, אל יבקשו תורה מפיהו. טוב, רבותיי, מהם תבואו לשיעור, תסתכלו, יש לרב כנפיים. זה לא לומד אצלו, זה לא מלאך השם ולא צבאות, זה איש? לא. יש לזה הרבה פירושים, אחד הפירושים. המלאכים, אתם יודעים איך נקראו? ושמתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מי זה עומדים? מלאך נקרא עומד. האדם הולך, המלאך עומד. למה? אדם יכול להתקדם, להיות יותר צדיק ויותר קדוש ולתעלות מעל המלאכים. מלאך עומד, הוא נברא רפאל, הוא נשאר רפאל. מיכאל, מיכאל. גבריאל, גבריאל. נוריאל, נוריאל. אין תזוזה, הוא לא יכול להיות יותר משהו. אז הם נקרא עומדים. ועכשיו טוב. הרב בא ללמוד עם התלמידים שלו, והוא בא ללמד אותם חומר, ללמוד אותם ביחד. אז אם הוא לומד איתם חומר שנצרך לתלמידים, והוא בדיוק צריך ללמוד חומר אחר, יש לו מבחן עכשיו, ואני יודע ברבנות, והוא לומד איתם את החומר שלהם. אז הוא דומה למלאך השם, למה? הוא מוכן להישאר עומד כביכול למען התלמידים. הוא נשאר, הוא כמו מלאך, הוא עומד, לא זז. הוא לא מתקדם, הוא את החומר הזה מכיר, הוא מלמד אותם בשבילהם. הוא צריך משהו אחר, הוא צריך ללמוד עכשיו שבת, הוא לומד איתם עכשיו סוכה. אני סוכה יודע. מלמד אותם את זה. זה רב שדומה למלאך השם. רב שמוכן לוותר על עצמו למען התלמידים, נקרא מלאך השם, כי הוא נהיה עומד. אבל אתם חושבים שהוא נשאר עומד? הקדוש ברוך הוא עושה לו מדרגות נעות, עייף אותו למעלה. אתה לא תפסיד. רבותיי, תדעו לכם מחסד, מנתינה, מצדקה, מתמיכה, מתפיחה על השכם, מאהבת השני, מחיוך טוב, מהתעניינות בשני,
אף פעם לא תפסיד. בחיים שלך. בחיים אתה לא תפסיד. אתה מפחד להשקיע. מפחדים לתת מעצמם. מפחדים לעשות צעד לכבוד השם. מה אתה מפחד? מה אתה קמצן לעשות? מה אתה קמצן לתת מעצמך? לאבא שלך שנותן לך 24 שעות ביום, אין לך בשבילו לתת זמן לתפילה, זמן ללימוד תורה, זמן לחסד, מישהו ביקש ממך. מה העניין? אנשים לפעמים משקרים את עצמם. אתם יודעים, השבוע, אתם יודעים, אני הולך ברחוב, אם הייתי יכול להתחפש, הייתי מתחפש. כל מקום שאני הולך, אתה רב מהיוטיוב? כן, יצאתי עכשיו רגע מהיוטיוב לבקר בעיר. כאילו אני בתוך, בפנים, אתם מבינים, יוצא החוצה לביקור ככה. איי, איי. לא. אז תתן לי, מייחדתי להתחפש, להתחפש, שגעים אותי ברחוב. השבוע הייתי באלעד, קפצו עליי איזה שתי... הרב, זה... יא, אני מתחנף, הרב! אל תתחנף, אל תתחנף, עכשיו נזמין לפה איתי, יצלה, תתתתי, הכל בסדר, מה אתה רוצה? הרב, על חיה ברכה, חיה ברכה. שים את עצמך על הראש שלי, ושמח ידו על ראש הפרה, יאללה. ברכתי, מה עכשיו? הוא גם הרב, אפשר גם אני, אפשר גם... הרב, שנייה! אני חייב לצלם איתך! יאללה, בוא, צלם. צלם, יאללה. אני פתאום רואה איזה אחד, הרב, אתה יכול לברך אותי? חמוד כזה עם שיער עד פה. אמרתי לו, בטח. שהשם מזכה אותך בירת שמיים תורה, שסגלה עוד מעלה, אתה מניח תפילין? תגיד לי, צדיק. לא, לא, אני לא... אתה מה? אני לא בקטע הזה, אני לא... לא הבנתי מה זה, אני לא בקטע, איזה קטעים, כאילו. באיזה קטע אתה לא, ואיזה כן, כאילו. לא, אני לא... אתה לא מה? אני לא... הוא לא יודע מה להגדיר כבר. אתה לא מה? אני לא מאמין. אתה לא מאמין, אתה מבקש ברכה מרב? יש פה סודני שיברך אותך. למה באת אליי? תבקש ברכה מהסודני, אולי תמות היום. למה באת אליי? הוא אומר לי, מה שאתה אומר? אתה רב. מה זה רב? מה זה רב? אמרתי לו, רב זה אחד שקיים מצוות ונשתדל לקיים יותר. אז זאת אומרת שאתה מאמין במצוות. בטח שאני מאמין במצוות, יש לך שברה בזכויות. אמרתי לו, נו, אז מה עם הזכויות שלך? אמרתי לך שאני לא מאמין בזה. אמרתי לו, תגיד לי, שאלה לי לך. אם היה עכשיו מגיע לפה רב רפורמי, אתה מקבל שמנו ברכה? חס וחלילה. זה רב זה? אמרתי לו, אז תגיד לי, אני לא מצליח להאמין. תראה, אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת. אתה, סלח לי שאני אומר לך את זה, אבל אתה סתם עובד על עצמך בעיניים. אתה מעריך תורה, אתה מתפעל שאתה רואה רב, אתה מבין מה זה תורה, אתה מבין שזה מעלה, אבל אתה פשוט מתעצל לקיים, ואתה לא מאמין שאתה מסוגל. אמרתי לו, נשמה, תאמין לי שזה קל. תתחיל עם תפילים. אנשים לא מבינים מה זה המצווה, מה שאומר התנא באבות, מצווה גוררת מצווה. תתחיל, אתם יודעים, פעם היה איזה רב אחד, בא איזה מישהו לעבוד אצלו בישיבה. יש לו ישיבה, אז הוא חיפש מישהו שאתם יודעים, מתחזק את הישיבה כמו אב בית כזה, מנקה, מתקן מה שצריך, מדפים, מסמרים, מה שצריך. אומר לו, הרב, אני מוכן לעבוד אצלך, אבל בתנאי אחד, מה התנאי? אל תחזיר אותי בתשובה. אל תשגע אותי. אני בא לעבוד פה, אני חילוני, תכבד אותי, תחיה ותן לחיות, תנו לחיות לחיות, הכל בסדר. יאללה, הרב, יאללה, תנו לחיות לחיות, כנס לתיבת נוח, יאללה, עוד חיה, יאללה, תכבד. זה נכנס, תחיל לעבוד. יום אחד הרב אומר לו, מה דניה תפילין? אמרתי לך, אתה לא תוסף אליי, אל תוסף, דבר אליי בדבר הזה. יודע מה? זהו, לא אמרתי כלום. הגיע ספירת העומר. אומר לו, בוא שנייה, אתה עובד פה כבר שנה. אתה יודע, עכשיו, הרב, אל תדבר איתי דת. אומר לו, לא דת. אמר לו, אתה יודע לספור? אומר לו, כן. אומר לו, תגיד לי, לספור זה קל או קשה? אומר לו, קל. אומר לו, תראה, יש מצווה בתורה פשוטה מאוד. אומר לו, עוד פעם מצוות! אני לא עזוב, חכה רגע. אתה רק אומר ככה, היום, יום אחד לעומר, ואני עוזב אותך. מחר תגיד שתיים, שלא. ואתה עוזב אותי? עוזב אותך. עליי. תקשיבו טוב. הוא בא, טוב, יאללה. היום, יום אחד לעומר. עכשיו אתה מבסוד? יאללה, תן לעבוד. תודה רבה, הרב, השם ישמור אותך, והשם ישמור אותי ממך. היום השני, היום שניים, היום שלוש, היום שבעה ימים, שיום שבוע אחד. שבוע אחד, יאללה. עוד מילה הוספת לי, אתה תאמין לי, חשבתי שזה כבר בשבע. בסדר, נהיה שמונה ימים, שבוע אחד ויום אחד. זה נהיה כבר שבוע אחד, יום אחד. שבוע אחד ושני, שני שבוע, שני שבוע ויום אחד. וזה סופר, סופר.
רבותיי, הרב עזב אותו. אחרי תקופה, הבחור הזה מגיע לרב, אומר לו, כבוד הרב, מחילה, הרב יכול לעזור לי, לסייע לי בקניית תפילין. אומר לו, אל תדבר איתי על מצוות. אל תדבר איתי על מצוות. אנחנו, יש לנו הסכם שלא מדברים על מצוות. לא, הרב, אני מפר את ההסכם. פרת חוזה. אומר לו, מה קרה? אומר לו, לא יודע, תעשתה לי משהו עם הספירה הזאת. עשו לו ספירת דם, עשו לו. אומר לו, מה קרה? אני לא יודע. מצווה גוררת מצווה. פתאום הלב שלו התעורר, אומר, אני לא יודע, אני רוצה תפילין. תראו מה זה מצווה גוררת מצווה. תן לי יהודי לעשות משהו. עצם הנגיעה הזאת, לגעת, זה כבר מהיר אותו. רבותיי, אנחנו לפעמים עצלנים. מפחדים לעשות, מפחדים, מי יודע מה, אח שלי לא יקרה לך כלום, תאמין לי, שומר מצווה לא ידע דבר רע, תעשה, אל תפחד, תעשה. לא אמרתי שתיקח דברים מעל הגובה שלך, זה לא. אבל לא פשוט חושב שאתה מסוגל, זה פשוט קח אותו, למה? אח שלי, כל מצווה, עשה מצווה אחת, אומר התנא באבות, קנה לו פרקליט אחד. עשה עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד, ולא יהיה, רבותיי, לא יהיה בעינינו קל קטגור ואפילו אחד. כל קטגור זה וחד מלאך משחית, והוא מקטרג עם כל העוצמות. אתם ראיתם פעם בבית משפט מה שקורה? איזה פחד אנשים שרואים, וזה איזה שופט דימיקול, הוא היום פה מחר בקבר, וגם אתה מחר ויחד איתו בקבר, אתם תעשו ידיים ביחד. הוא ימוד, אתה את כולם איתי מסוף. איך אמר מישהו? הפרק הראשון במסכת חולין זה הכל שוחטים. הכל שוחטים. אז אחד אמר ככה, הכל שוחטים, בכל שוחטים ואת כולם שוחטים. אתה מלאך המוות ושחט. בסוף כולם הולכים. רק מה? השאלה היא, איך עוזבים את העולם הזה? מצבור של פרקליטים, סנגורים, או חס ושלום בר מינניים, רכבות של קטגורים של עבירות. שלא יהיה קל בינינו אפילו קטגור אחד הכי מקרים. עבירה אחת זה יותר מדי. מצווה זה עולם ומלואו. וכל אחד מאיתנו, רבותיי, בידו לעשות הרבה הרבה פרקליטים, הרבה מצוות, ובידו חס ושלום לעשות הרבה עבירות, ובידו של אותו אחד שעשה כבר הרבה עבירות, למחוק ולחסל את כולם, על ידי תשובה, ממית את כל הסדרה האחרה הזאת שברא בעוונות שלו. כמה טוב השם, נתן לך אופציה לחזור בתשובה. והשם מקבל בתשובה. יש אנשים, וואלן, אם עשית איתו טעות, אח שלי, אתה עשית איתי טעות, ואתה תשלם. זה הכלל ברחוב. יום אחד, אני אספר לכם סיפור, בזה אני אסיים. הגעתי לאיזה חתונה, מישהו ניגש אליי, ואומר לי, הרב, יש סיכוי שאתה מדבר עם זה? אני מדבר עם זה, למה? מה הוא אלוקים? מדבר איתו, מה הבעיה? אומר לי, לא, זה אחד העבריינים הכי הכי מסוכנים. בסדר, מה הוא נושך? נביא לו רסן. הרב, בוא תדבר איתו. שלום עליכם, כן, מה שלומך? עוד אב, יש לי שאלה. אמרתי לו, מה? יש לו ראש כמו בולדוג. יש לו צוואר כזה, הוא סובר את הראש ככה, הדראו לי. עד שהוא מסובב את הראש, אתה יכול להגיד 8 פעמים מנה בכוח. אמרתי לו, כן, מה? יש לי שאלה, כבוד הרב. אמרתי לו, כן. אמר לי, מישהו עשה איתי טעות. אמרתי לנו, ובמקרה, או לא במקרה, זה אח שלי. ואני חושב שאני צריך... אתם יודעים מה זה? יציקה. מה הרב אומר? אמרתי לו, והוא מכיר בטעות, הוא אומר לי, כן, אבל זה לא עוזר. אצלנו, טעית, שילמת. גם אם זה יהיה אני, וואלה, אני גבר. גם אם זה יהיה אני, מגיע לי. אמרתי לו, אני לא יודע מה הכללים שלך. אתה באת לשאול אותי בתור רב, או בתור בורר בעולם הפשע? אתה באת איתו שבתור רב. כנראה שאתה רוצה לשמוע מה התורה אומרת. התורה אומרת שלכל דבר יש תשובה, ומי שמודה ועוזב ירוחם. אז אתה צריך לדעת לרחם עליו. וואלה, אני לא מקבל. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אל תיפגע. וואלה, לא נפגע, תגיד. אמרתי לו, אני לא יודע למה השם משאיר אותך, למה הוא לא לקח אותך.
וואלה, נתן לי מבט, כאילו רוצה להרוג אותי. אמרתי לו, וואלה. הוא אומר לי, למה? וואלה, למה? אמרתי לו, כי אתה עשית אותו מלא טעויות, אתה שומר שבת? וואלה, לא. פתאום הראש לו ירד כמו קף הידראולי. אמרתי, אתה יודע כמה טעויות עשית? אני במקום הוריד חלום לתוך הבוע. וואלה, אתה צודק. זהו, אמרתי לו, עכשיו תאכל אח שלי, תן לי, עזוב אותי. לפני שייתן לי איזה גרזן בחוץ, אני יודע מה. אמרתי, יאללה, לך, עד שגיע אותי. אבל תראו מה זה בן אדם, הוא מוכן לעבור על קריטות ומיטות בדין, הוא מוכן, הכל הוא זה, הוא רוצה אנשים. עשית איתי טעות אח שלי. מי אתה, יא טמבל? בורא עולם, אתה בא, עובד מולו ועושה, עושה לו, אני יודע מה, ממש, מרד. מרד! והוא משאיר אותך חי, ואתה מספר לי על אחיך, בשרך ודמך, אתה אומר לי, תשמע, תעש ישלם. תראו, זה ראש מעוות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אנחנו עובדים על עצמנו, אם אנחנו לא נעבוד על מידות, אם אנחנו נרצה להיות כמו העבריינים, וכמו אלה שמתעסקים, והכל בכוחניות, והכל... רבותיי, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. אתם יודעים, הם לא מאריכים ימים. זה הרג את זה, ועד שבא הגבר הבא, מוריד את הגבר ההוא, ואתם יודעים מה זה גבר בארמית, זה תרנגול. אז לא נהיה תרנגולי, בואו נהיה בני אדם, מכובדים. אז הוא מכבד את חייבת הבריאות, נכבד את הקדוש ברוך הוא, נכבד את התורה, נכבד את עם ישראל, נכבד כל אדם. ומקדים בשלום כל אדם. להיות אדם מכובד זה לכבד, זה לדעת לתת. רבותיי, התורה שלנו היא מתנה. מתנה, קיבלנו מתנה, צריכים לשמוח. במתן תורה חג שבוע צריכים לרקוד. כל יום צריכים לרקוד, חג שבוע לרקוד. רבותיי, שבוע הבא ביום חמישי, יום העצמאות. יורים זיקוקים. ובאים זמרים ושרים שירים. וכל העירייה מתפארת בכמה מיליונים משפחה. על זיקוקים ועל זמרים, הזמר הזה קיבל על 20 דקות 100,000 שקל, והוא על 30 דקות 150,000. זה בסדר, לזרוק את הכסף לשם זה מצוין, הכל טוב. וכולם שוכחים, רבותיי, מהו יום העצמאות האמיתי שלנו, עם ישראל. חג הפסח זה יום העצמאות שלנו, וחג החירות האמיתי שלנו, זה יום שקיבלנו בו תורה, מעמד הר סיני, ו' סיוון. שזה היום של החירות, אין לך בן חורין, אין לך מי שעוסק בתורה שנאמר, כי המכתב מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חירות. אין לך בן חורין, למי שעוסק בתורה. רבותיי, הבן חורין האמיתי, אותו אחד שמסוגל לוותר. לא עשה טעות הוא ישלם, אני מוחל לו. אני מעביר. הכל בסדר אח שלי, אתה את הבן אדם, אתה טועה, גם אני טועה. כולנו טועים. בבנק, רבותיי, בכל דף יש למטה, כתוב, תלך, טעות לעולם חוזרת. טועים, בני אדם אנחנו. אף אחד לא ירצה שישפטו אותו בגלל טעות למוות. בורא עולם יעזור לנו. שנזכה באמת, רבותיי, ללכת בדרך התורה והמצוות, בדרך הישרה והנכונה. להיות תמיד דבוקים, בוא יתברך. להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא באמת. ותהר ליבנו לעובדך באמת, ותהרת הלב זו עבודת המידות. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן. אחים יקרים, בסימן טוב בן בא לנו, בסייעת הדשמיה ברוך השם, הוצאנו בסייעת הדשמיה עוד שני חוברות חדשות, מלאכת יוסף על מלאכות תופר וקורע, מלאכת צד ושוחט. רבותיי, אתם לא מבינים כמה אנשים אומרים, הרב זה מפאר לנו את שולחן השבת, בזכות הספר הזה אנחנו יושבים ולומדים כל שבת כמה הלכות, אנחנו מבינים מה זה שבת, מבינים את ההלכות שלה, זכות לכל אחד לקחת מחיר בדיחה ו... הנאה אינסופית, וזכויות אינסופיות. זאת אומרת, מה זה מעלה של בלימוד תורה עוד בשבת, שהיא פי אלף ועוד שולחן שבת לומר את הדברים הללו בדבר בעיתו מטוב, אשרי מי שיזכה לקחת לעצמו וגם לזכות את הרבים, אשרה ואשרי חלקו. ורבותיי, גם עכשיו הספר רעך כמוך, דבר בעיתו מטוב. רבותיי, רעך כמוך, מה יותר בזמן הזה מבין אדם לחברו? כמו שדיברנו עכשיו, כל עניין של, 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 של מידות, ספר רעך כמוך, איך מתייחסים אחד לשני, איש לאשתו, אב ובנו. אז ודאי שזה דבר גדול ועצום, ואפשר לזכות, הספרים נמצאים כאן לאחרים, לעצמכם, ורבותיי, גם כן
עוד דבר, אתם רואים, אנחנו לאט לאט רוצים, מנסים לחזור לשגרה, זה לא פשוט, אנשים לא היו פה הרבה זמן. כל אחד צריך לדאוג, לשתף, לשלוח, להתקשר, לעורר את, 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 את השטח כדי להחזיר, לחדש ימינו כקדם, שנחזור בעזרת השם להיות בית מדרש מלא, שאנשים יבואו, ישמעו ויתחזקו. חבל, חבל. ממש מעלה גדולה ועצומה, זה קוי הרבים שלכם, שכל אחד שאתם מביאים בזכותכם זה שלכם. ועוד דבר, רבותיי, יש דיסקונקים, כל ההרצאות, 840 הרצאות ישמע. אז כל אחד יכול לזכות לקחת דיסקונקי, רבותיי, יש לך באוטו, מישהו אומר לי, הרב, אני שומע ושומע ושומע, וזה לא נגמר, והרב, אתה כל הזמן איתי בדרך. אז הנה, הוא הולך לך בדרך במחיר בדיחה, כל אחד יכול לזכות.